אבל אם אני מדבר על מה הולך לקרות כאן, שום יוזמה להערכתי לא תוכל להצליח, אלא אם כן הצד השני יבין שהוא הפסיד, וכשאני מדבר על הפסד, זה אומר שהוא מכיר בזה שקמה פה מדינת ישראל, שהיא בית לאומי לעם היהודי. כל הסיפורים האחרים והסיסמאות האחרות שמנסים למכור לנו, של שתי מדינות כאלה ושלוש מדינות כאלה וארבע מדינות כאלה, אין להם שום תוחלת, כשהכוונה בעצם של אלה שעשו איתן את ההסכם ב-93, היא שיקומו פה שתי מדינות, אחת מדינה פלסטינית נקייה מיהודים, והשנייה עוד מדינה שבהמשך תהיה פלסטינית.